אנחנו נמצאים ממש לפני פרשת יתרו, הפרשה שהפכה אותנו לעם הנבחר והקדוש. היום הזה נהיית לעם. לא הולכים לקרוא בשבת את פרשת יתרו, ושמתי לב שהרבה אנשים שומרי מצוות, בחורים, בחורות, לא בדיוק יודעים מה באמת היה במתן תורה. אדם יכול להיות שומר מצוות 50 שנה, בסוף שואלים אותו שאלות של כיתה א', הוא לא יודע. וזה נפוץ. הרבה פעמים שאלתי אנשים שהם מאוד דתיים, כל החיים דתיים, חסידים, ליטאים, בעלי תשובה, ספרדים, לא מודעים מה היה באמת בפרשת יתרו. אז נתחיל בשאלה, מה זה באמת חג שבועות? איך קוראים לחג חג שבועות? חג מתן תורה. אבל יש עם השם הזה בעיה. מה זאת אומרת חג מתן תורה? בשבועות לא קיבלנו תורה. לא קיבלנו תורה בשבועות. שבועות משה קיבץ טעם בזין בסיוון, כולם עמדו, התקדשו שלושה ימים, הקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני, בסך הכל הוא אמר את שתי הדיברות הראשונות. בדיברה השלישית כבר, לפני שהתחיל להגיד אותה, פרחה נשמתה מרוב פחד. קיבלו פחד, פחד גדול, פרחה נשמתם. המלאכים היו מחזירים את הנשמות לגופות, מתו מוות קליני. צעקו למשה, תציל אותנו מהפחד הזה, אנחנו לא יכולים להחזיק פה, ואנחנו, מה שהקדוש ברוך הוא יגיד, נעשה ונשמע, רק שלא, דה, תעלה אתה להר, תדבר איתו, מה שהוא יגיד, נעשה. לא יכולים להמשיך פה במעמד הזה, פחדו. אז משה צריך להרגיע אותם, אל תיראו, הקדוש ברוך הוא לא בא להזיק לכם, הוא רק מנסה אתכם. אני תמיד אמרתי, מכאן ראיה, שהטבע האנושי, אף על פי שחצי מהאנשים בעולם מכחישים את זה, אבל הם בתוך תוכם יודעים שזו האמת. הטבע האנושי, שאדם קשה לו להשתנות, אלא אם כן נכנס בו פחד מן הדין. שהוא יודע שיש לי הרבה מה להפסיד. כשאדם חי באופוריה, אין לי הרבה מה להפסיד, נו, אז בסדר, אז אני לא מושלם, נו, אז אני כעסה, נו, אז אני גאפתה, נו, אז אני גנב, אז אני עצלן, חסר תועלת, לא נורא, בסדר, אני חי את החיים, מסתדר, שורד, איך אומרים בארץ, חיים. אני אומר, גם כלב חי, מה זה חיים? בכל אופן, מה הנקודה? הנקודה שברגע שאדם מתברר לו, שהדרך שהוא חי בה היא תביא אותו לאיבדון, ולאיבדון הזה יהיה מחיר כבד, אז הוא מזדעזע ומוכן מיד להשתנות. והראיה לכך זה השביעי לאוקטובר. היו לי בסמינר עכשיו אנשים, כמה בנות אמרו שהן כבר שומרות שבת מאז אוקטובר 7. אמרתי, מה קרה? אנחנו מרגישות שסוף העולם מתקרב לפני שנאחר את הרכבת. אנחנו מרגישים, הפחד הכריע אותם. הם ידעו על שבת הרבה לפני, הם ראו מה קרה, פתאום הם החליטו לחזור, להתקרב. הפחד עשה את מה שכל הדרשות שהיו עד אז, אז לאותו יום לא עזר. פתאום רגע אחד של פחד, הרי היה תאונות, מחלות, צרות, למי רצים? לרבנים. גדולה עשרת הטבעת. כן, אז הגמרא אומרת שמה שהחשברוש הוציא את הטבעת שלו ונתן אותה לאמן, עשתה עבור עם ישראל יותר ממה ש48 נביאים ו7 נביאות ביחד עשו. באו נביאים, דיברו, נתנו ספרים, נתנו נבואות, אימו, דברים מזעזעים. לא, השפיע פה ושם, אבל חזרו לסורם. אבל שהמלך נתן לאמן, לנאצי את הטבעת, הוא יכול עכשיו לכתוב כל מיני חוקים, לעשות מה שהוא רוצה. כל עם ישראל חזרו בתשובה, כולם. אבל הראיה היא, זה לא שלא היו דתיים, אז כולם היו דתיים, לא היה חילונים אז, בזמן אמן. עובדה שהוא בא לחשברוש ואומר לו, יש עם שונה, מפורד, מפוזר, שפתו שונה, דתם שונה, לבושיהם שונים. זאת אומרת, הם שונים מאיתנו, הם לא מתלבשים כמונו, הדת שלהם שונה, השפה שלהם שונה. בקיצור, הם חרדים. אנחנו גויים והם חרדים, הם שונים מאיתנו, תראו אותם, זה חסיד, זה כובעים, זה ציציות, מוזרים. עכשיו אם היהודים היו כמו היום לצערנו הרב 80% חילונים, אז המלך היה אומר, על מי אתה מדבר? על המוסלמים?
איזה עם שונה ומפורד ושפתו שונה. היהודים באמריקה הם כמעט כולם כמו גויים, אוניברסיטאות, שמות של גויים, נהגים כמו גויים, תלבשים כמו גויים, שמות של גויים הכל. ילדים שלהם לומדים אצל הגויים. מה ביניהם באמת מפריד אותם? בעצם זה שהאמן בא לחשברוש, הצורה שהוא מתאר את היהודים, היא לא משאירה שום ספק שהיהודים כולם היו דתיים, ובכל זאת לא היו מושלמים. עובדה שהגמרא אומרת שהסרת הטבעת גרמה להם שכולם יעשו תשובה אמיתית. בכל אופן, אז נחזור לעניין. אז אני תמיד אומר, למה הקדוש ברוך הוא היה צריך לתת את התורה בכזו אימה? לא היה עדיף שם קצת מוזיקה קלאסית ברקע, קצת כינורות, איזה פסנתר, קצת גיטרה, איזה קצת רוח נעימה נושבת, ריח של יסמין קצת באוויר, נכון, הבאים יוצא יום אביבי, איזה כיף, פתאום הקדוש ברוך הוא שר להם, אנוכי, השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם, מה הוא צריך לבוא באימה, בהפחדה, באש, כל שופר, סירנה, כולם רועדים, האדמה רועדת, פרחה נשמתם, כולם עומדים למות, בום, פתאום מתו כולם, המלאכים היו מחזירים את הנשמות שלהם לגוף, מה היה צריך להתחיל את היהדות בכזו מופע אימה? התשובה היא, כי זה הדבר היחיד שגורם לאדם במקום לקבל על עצמו ולהשתנות. ליטופים זה בסדר, יכול להיות שזה יעזור אחרי כמה שנים, אבל עכשיו אנחנו רוצים לזעזע אותך שמחר כבר תשמור שבת, לא עוד 4 שנים. עכשיו, מה? סתירה? 2? הבן אדם מתעורר? בסדר, בסדר, הבנתי. זה טבע האדם, ככה השם עשה את העולם. ולכן כתוב בתורה 9 פעמים לאהוב את השם, ו-18 פעמים לירא מהקדוש ברוך הוא, לפחד ממנו. וגם כתוב פסוק מפורש, כי מה השם אלוקיך שואל מעמך, מעמך? כי אם, מה זה כי אם? רק דבר אחד, לא רוצה, לא מבקש מכם הרבה. דבר אחד, מה אני מבקש מכם? לירא את השם. הוא יכול היה להגיד, כי מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם לאהוב את השם. רק זה, רק תאהבו אותי. נשקו מזוזה, תאריכו מה שאני עושה בשבילכם, אבל תעשו מה שבא לכם. העיקר שתאהבו אותי. זה לא עובד ככה. השבחו, יותר מעניין אותו עירה. מאז שהשבחו ברת העולם, אין לו אלא 4 עמות של עירת שמיים. מי שירא שמיים עכשיו, ומי שלא, השם יצילנו. אז קודם כל מתן תורה היה בזעזוע גדול. והי ביות הבוקר, ביום השלישי, כל שופר הולך וחזק, משה ידבר, והאלוקים נענינו בקול. והר סיני עשן, אש, עשן, ערפל, פחד מוות. ואז ראינו שאחרי 2 הדיברות הראשונות כבר לא יכלו לשאת את האימה. אז מה קיבלנו בשבועות? כלום. שמענו 2 דיברות, זהו. לא קיבלנו שום דבר. אפילו לא 10 הדיברות. משה עלה אל ההר, 40 יום. אחרי 40 יום, הקדוש ברוך הוא אומר לו, רד כי שיחת עמך. אמא, עמך. מי זה עמך? הערב רב, אלה המצרים שמשה הסכים שהם יצטרפו לעם ישראל, בלי להתייעץ עם השם. והזוהר והחכמים ולאורך כל הדורות, ידוע שהערב רב האלה יעשו לנו את המוות בכל דור ודור. יאכלו אותנו מבפנים, שתפו פעולה עם האויבים, יערערו על התורה. בכל דור ודור אנחנו רואים את הערב רב האלה בתוכנו, הורסים אותנו מבפנים. מי זה הערב רב של היום? הבג"ץ, חצי מהממשלה, כל מיני מפקדים בצבא, כל אלה ששולטים בתשקורת, כל אלה ששולטים בכל האינטרנט, שולטים בכל הסוכניות חדשות, הערוצים הערורים האלה פה שאוכלים את העם מבפנים. כל דור ודור הם הורגים אותנו. הגאון מוילנה אומר שלקראת הסוף, זה יהיה הכי גרוע, הם ישתלטו לגמרי על הארץ. הזוהר אומר, באחרית הימים ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. כל דור ודור אותם מצרים מתגלגלים שוב ושוב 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 ושוב. דרך אגב, הם מתגלגלים למשפחות יהודיות, לאבא ואמא חרדית. יכול אבא ואמא חרדית להביא נשמה לעולם, פתאום אתה מתברר לך בגיל 20-25, הוא איזה שמאלני, הוא הולך צועד במצעדי תועבה, יושב לך בערוצי השמאל, עם הכיפה המזויפת שלו, ואוכל אותך מבפנים, ומלכלך על רבנים, ומחליש את העם, ומקבל כל מיני מחמאות על זה שהוא סוטה.
יש כאלה אלפים פה. זה לא עכשיו רק מי שנולד לגויים או למשפחות ששונאי תורה. יכול לבוא מתוך המשפחות הכי חשובות. כי זה לא מדובר על הגוף עכשיו, אין ספק על היהדות שלהם. הוא נולד לי עם היהודייה, אבל זה נשמה שהתגלגלה בתינוק הזה, זה נשמה של איזה מצרי שיצא ממצרים, משה צירף אותם בלי להתייעץ עם השם. אז אנחנו משלמים כבר 3,300 שנה את המחיר על הדבר הזה. אז משה ירד בי"ז בתמוז, והוא רואה שהם רוקדים סביב העגל. שבר את הלוחות, עלה למחרת, שוב, בסופו של דבר כמה משה היה בהר? 120 יום. אחר כך מתי הוא הביא את הדיברות השניות? ביום כיפור. הוא בא ביום כיפור, יש עכשיו דיברות שניות, שהן קצת פחות ברמה מהדיברות הראשונות, וכתוב, והיה ממחרת היום, וישב משה לשפוט את העם. אז התחילו הערב רב לבוא ולהגיד, מה זה? לקחתם מאיתנו כסף ובגדים ולא החזרתם. אנחנו פה מחכים, אתה היית בער עכשיו 120 יום, ועוד 49 יום עכשיו, וכאילו משבועות עלית עוד 100, עד שבועות זה 49 יום, ועוד 120 יום זה 179 ימים, זה 6 חודשים. הם מחכים לכסף שלהם שיחזור 6 חודשים. כי מה פתאום עם ישראל באים למשה לדין תורה? כולם מיליונרים, כולם מלאים באבנים טובות, בגדים, זהב, הם קיבלו ביזת הים, ביזת מצרים, אין להם מה לעשות בכסף, מה יעשו היהודים עכשיו? יש להם הון של תכשיטים, מה יעשו עם זה במדבר? יקנו גלידה, ילכו לפיצה, מה יעשו? מה יש לעשות בכסף במדבר? יש להם מן יורד, הבגדים שלהם גדלים יחד עם הילדים, בא ענן מחבס את הבגדים, הקדוש ברוך הוא משתבח בזה ש-40 שנה אף אישה לא הייתה צריכה להחליף סמלה. תגיד היום לאשתך, 40 שנה, אני מתחתן איתך בתנאי אחד, אני קונה לך סמלה, 40 שנה את לא מחליפה אותה. מה, השתגעת? אני צריכה כל 4 פעמים ביום להחליף סמלה. כתוב על אשת פוטיפר, בגדים שלבשה בוקר לא לבשה ערב. זאת אומרת, פעמיים ביום היא מחליפה, בגדים בשביל יוסף, לעשות עליו רושם. אני פעם, הזמינו אותי לאיזה אירוע, יש באמריקה כזה מקום שנקרא מוזיאון השואה. משהו מפואר מאוד, עם הרבה תמונות ווידאו. אז יש איזו משפחה אחת של מיליארדרים רציניים, והאישה שעובדת ומטפלת בבנים שלהם, בן ובת, זו איזו אחת ישראלית מבוגרת, היא חזרה בתשובה מהסרט הראשון שלי, אינפורמציה אלוקית. שהיא גרה בהרמון שלהם, מטפלת בנסיך ונסיכה. עושר שאי אפשר אפילו בסרטים לראות כזה דבר. והתחילה ככה להגיד לי, אני התחזקתי פה וטוב. וקיצור יום אחד, אז אני התחלתי לבוא לשם, היא הייתה אומרת, תשמע, הם קונים הרבה דברים והם לא משתמשים בזה. חליפות, בגדים, תכשיטים, אני יודע, כל מיני דברים הם קונים, סמיכות, זה הכל יקר מאוד. אין לה, סתם, זה יזרקו את זה. במקום שיתנו את זה למשרתים, למה שלא תיקח את זה לחבר'ה שלך מהישיבה? אז אני התחלתי להביא סמלה, $10,000, אשת אברך. לא בשם סמלה, $10,000. כל מיני דברים מעניינים וזה. עכשיו אמרתי להם, מה אתם צריכים ללבוש כאלה דברים? תחזירו את זה לחנות, באמריקה אחרי שנה אתה מחזיר, נותנים לך את כל הכסף. כן, אין בעיה. האברכים התחילו להתפרנס מהשאריות שלהם. הם היו קונים דברים, נגיד היא הולכת קונה 6 ג'ינסים, כל אחד מאות דולרים, והיא לובשת אחד ואת האחרים נשאר עם התג, עם השם של החנות. מגיע, יש את האברך לחנות, הנה יש לי 5 ג'ינסים, נותנים לה $3,000, משכורת של 6 חודשים של האברך מהשאריות שלהם. קיצור, לאט לאט התחברתי איתם, יום אחד הם הזמינו אותי לאירוע שהם תרמו המון כסף למוזיאון השואה. עכשיו אמרתי, כולם שם גויים, יהודים עשירים, בטח לא יהיה דתי אחד שם. אבל מה, הם, יש לנו הכרת הטוב אליהם, הישיבה אכלו מהם שנים, מהשאריות שלהם. אני חייב להראות את הפרצוף שלי לכמה דקות. אני מגיע למנהטן, מלון מנדרין, בקולומבוס סרקל. אמרתי, איפה אני אשב? מי אשב לידי? מה? טוב. אני מגיע לשם, את מי אני רואה? הנהג שלהם. זה שהיה מביא לפעמים את הבגדים למונצי, את הדברים, את הרהיטים. אמרתי, או, לפחות מישהו אני מכיר פה. אמרתי לו, בוא נעלה, נשב שם ביחד.
אומר לי, לא, אני חייב לעמוד פה ליד, יש להם לימוזינה ארוכה כמו אוטובוס. אומר לי, אני חייב לעמוד פה ליד האוטו. אמרתי לו, למה אתה לא מכנה את האוטו בחניון של המלון? אומר, לא, זה דווקא פה צריך להיות. אני אומר לו, למה? הוא אומר, יש בפנים את המלתחה של האישה. אני אומר, מה היא עכשיו צריכה את המלתחה לאירוע של 3 שעות? אומר לי, לא, אחרי שעה היא יורדת, היא מחליפה בגדים, אחר כך היא עולה, אחרי עוד שעה היא יורדת עוד פעם. זאת אומרת, באירוע של 3-4 שעות, בגדים שלבשה ב7, לא לבשה ב8. את עצמי אנשים משועממים, זה מה שנקרא כסף שמור לבעליו לרעתו. אין להם מה לעשות עם החיים שלהם, שעממים, רקנים. בקיצור, נחזור לעניין. הרב פלאצ'י אומר, זה הזכרה של השבוע, כמו לבילה בשבת, שבת חיים. אז הוא אומר שלהוציא בגדים, להביא איזה איסורים שמורידים לנו לעוונות. האחיות אין להם את זה. שלבש בגדים, מוציא בגדים זה איסורים. יש להם יותר איסורים מאשר לנו. בוא נגיד שאת האיסורים האלה אנשים היו מאוד רוצות לקבל. מוכנות. בכל אופן, אז הקדוש ברוך הוא משתבח ואומר, 40 שנה שמלתך לא בלטה מעליך. תודה רבה. אז אין להם הוצאות, אין הוצאות. לא צריך לקנות אוכל, לא צריך לקנות בגדים, אין איפה לבזבז בילויים. אז מה עכשיו הם צריכים לבוא למשה לדין תורה? על מה הם מתווכחים? על נדלן? אין במדבר נדלן. אין מכוניות, אין חוקי תעבורה, אין מיסים, אין ממשלה. מה יש? זה לא עם ישראל. מי בא מה זה לשפוט את העם? רד כי שיחת עמך, העם הזה שאתה רוצה את על דעת עצמך, תאכל אותה, לך תפל בהם. הם רוצים עכשיו את הכסף חזרה. זה גם הסיבה שמשה בא לשפוט אותם לבד. מה, איזה מין אדם יכול לשפוט עשרות אלפי אנשים לבד? מה, הוא לא יודע שצריכים שופטים אחרים? עד שבא אפיפיור מהוותיקן, יתרו, הגיע, אומר אדון משה, אתה נבול טיבול, אתה לא יכול לשפוט, מה, אני לא יודע את זה? מה, כל ילד טיפש יודע כזה דבר. משה לא ידע כזה דבר, אלא מה, למה משה רוצה לשפוט אותם? הוא היחיד שלא לקח מהם שלל. הוא היה עסוק בלחפש את ארונו של יוסף. כל עם ישראל התפוצץ בשלל מהם. אז הם רוצים את השלל חזרה, ערביו. אז משה אומר, מי אני אמנה? כל שופט שאני אמנה, הוא מלא ברכוש שלהם. מה, הוא ישפוט את עצמו? זה לא משפט צדק. לכן אני חייב לשפוט לבד. ואיך אני אשפוט 30, 50, 100 אלף איש? אין בעיה, זה תביעה ייצוגית. אם אני פוסק שמגיע להם לקבל את זה חזרה, התביעה היא לגבי כולם, לא צריך לשפוע 100 אלף איש. ואם אני תובע אותו, פוסק שלא מגיע להם את זה, כי הם ניצלו אותנו, עבדנו להם על 80 שנה, 18 שעות ביום, הרגו לנו ילדים, אחרי שנחשב את כל הפיצויים וכמה שעות עבדנו, הם עוד חייבים לנו כסף. אז ממילא אין להם שום תביעה, ברגע שאני פוסל את התביעה הראשונה, אף אחד אחר אין לו מה לבוא. כבר יודע מה יהיה הדין. זה כל העניין. טוב. בכל אופן, נחזור לעניין. אז משה, באמת מתי קיבלנו את התורה? לא בשבועות. ביום כיפור. כמה יודעים את זה? שעד אנשים, אפילו בחורי ישיבות. תגיד, מתי קיבלנו את התורה? בשבועות? כולם קוראים לשבועות חג מתן תורה. למה קוראים לשבועות חג מתן תורה אם לא קיבלנו בו כלום? זה היה חג מעמד הר סיני. שבועות היה צריך להיקרא חג מעמד הר סיני. בכל זאת, כשהוא התגלה לראשונה לעיני מיליונים, זה לא קרה מעולם כזה דבר. תמיד הוא התגלה ליחידים. זו פעם ראשונה שהייתה התגלות לעיני מיליוני עדים. דרך אגב, זה מה שמייחד את היהדות מכל שאר העמים. יש היום מעל 80 אלף דתות וכתות, וכולם התחילו מסיפור של נוכל אחד. נוכל או נוכלת. אבל תמיד זה היה אחד. אף פעם הם לא באו עם קבוצה שנשבעים שהמלאך נתן להם איזה ספר, או שהקדוש ברוך הוא דיבר איתם. תמיד זה היה אדם אחד. ומה שמעניין, שבתורה כתוב, כבר בתוך התורה כתוב שיהיה הרבה נוכלים, ויתחילו הרבה דתות שקריות, אבל זה לעולם לא יתחיל בסיפור של יותר מאדם אחד. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בתורה התחייב בכל העתיד, שיבואו אנשים ויגידו לך קוראן, ברית חדשה, קרישנה, הינדואיזם, בודהיזם, תמיד יבוא איש או אישה ויספרו בלוף. ואף פעם לא יהיה להם עדים. כי על בלוף, איך תביא עדים? זאת היא המריה, זאת חלמה חלום. מי, על חלום אפשר להעיד?
בא מוחמד למדבר אומר, קיבלתי את הקוראן מהמלאך גבריאל, ג'יבריל, מי ראה? אף אחד, הייתי לבד, בטח שאף אחד, כי זה לא היה ולא נברא. אז מה העניין? אצלנו אי אפשר להכחיש את ההתחלה שלנו, כי זה היה אלה מיליוני עדים. וממילא זה מה שמייחד אותנו מכל שאר העמים, שאלה שקיבלו את הספר, בספר כתוב את כל מה שקרה להם בשנים האחרונות. זאת אומרת, הם יכולים לאמת אם הניסים שכתובים פה בספר באמת קרו להם או לא. כי אם אחד מהניסים לא קרו להם, הם מעולם לא היו מסכימים לקבל ספר עם טעויות אנוש. זה לא, זה ודאי לא מבורא עולם. אז ברגע שהם רואים מן, והם רואים קריאת ים סוף, והם כתוב שם שהם שמעו את משה מדבר עם אלוקים, והם ראו דם, צפרדע, כינים וכל שאר המכות, ועכשיו אם אחד מהדברים האלה לא קרה כמו שכתוב בספר, היו אומרים לו, סליחה אדון משה, אבל יש כאן טעויות אנוש, איך זה יכול להיות מאלוקים? אלוקים שברא כזה עולם, שפתח את הים, שעשה כל מה שעשה, הוא טועה בפרטים כאלה פשוטים? זה אנחנו אפילו לא היינו טועים. יש כאן דברים שלא קרו, לא ראינו דם בכל מצרים, לא ראינו מיליארדים של צפרדים, לא ראינו הרבה שחיסל את כל הירק. מה זה, מה כתוב כאן? כתוב שכל מצרים בחור מת, אני לא ראיתי, אף אחד לא ראיתי אחד שמת, בכלל לא היינו במצרים, על מה אתה מדבר? בקיצור, היה על מה לערער. מה עוד שהם עשו למשה חיים קשים במשך 40 שנה, כל הזמן ויכוחים, הפגנות, מאומות, אבל פה כולם אמרו נעשה ונשמע, למה? כי אין מה לערער על דבר שקרה לעיני מיליוני עדים. אז לסיכום, באמת מה היה כאן? משה הביא ביום כיפור את עשרת הדיברות השניים. מה עוד הוא הביא? את כל התורה שבעל פה. כי אי אפשר לשפוט ללא תורה שבעל פה. כי תורה שבכתב זה סך הכל מציין שיש תרי"ג מצוות. שם המצווה כתוב, זהו. איך לבצע את המצוות לא כתוב בתורה שבכתב. אין בכל התורה שבכתב אפילו הסבר אחד איך לקיים מצוות. למשל, לא תעשה מלאכה ביום השבת. אין הגדרה מה זה מלאכה. מה זה מלאכה? לגרד את הראש זה מלאכה? להרים ספה ולהעביר אותה מפה לחדר השני בשבת זה מלאכה? איך נדע? מה זה מלאכה? ללכת עכשיו ברחוב בזמן שמאה מעלות בחוץ ולהזיע זה מלאכה? מה זה מלאכה? לא כתוב, רק כתוב שמי שעושה מלאכה יומת. אבל לא כתוב את ההגדרה וגם לא כתוב כמה מלאכות אסורות. ומקטורה שבעל פה יודעים שזה המלאכות שייר במשכן ומלאכת מחשבת עשרה תורה ואם היה כוונה או לא הייתה כוונה או זה ברור שזה יהיה או לא ברור, יש המון גדרים בזה. איפה זה כתוב? אתה ממש בכתב? כלום לא כתוב. איפה עושים ברית מילה? לא כתוב. כתוב רק למול את האורלה. מה זה אורלה? אף אחד לא יודע. זה יכול להיות שזה זה, יכול להיות שזה הציפורניים, אולי זה השער, אולי זה הציפורניים של הרגליים. מה זה אורלה? כתוב היה לאות על ידיך. איזה אות? מהו האות? יש יותר מאלף פרטים בהכנת תפילין. מהרגע שזה היה פרה, עד שזה נהיה את התפילין המשובחות שאנחנו שמים על הראש, אלף דברים עשו עם הפרשיות, והכנת הדיור, וסרטוט, ואת האורות, ואת המחיצות, ושלא יחורים, והרצועות, מה, כל כך הרבה דברים יש. אחת מהם לא עשית כמו שצריך, התפילין פסולות. איפה כל זה כתוב בתורה שבכתב? איך יודעים על איזה יד? איך יודעים איפה ביד? איך יודעים איך קושרים את זה? איך יודעים איך מכינים ציצית? כלום לא כתוב. איך יודעים דיני שחיטה? רק יודעים שצריך לשחוט, אבל איך שוחטים? איזה סכין, איזה גודל, איפה שוחטים? מה קורה עם הבהמה, עם הדברים הפנימיים? זאת אומרת, יודעים בוודאות שהתורה שבעל פה זה עיקר היהדות. בלי זה לא היינו יכולים לעשות כלום. וכל הדינים האלה שניתנו ועברו מאב לבן, יש לזה גם ראיה בתורה שבכתב, כתוב אלה התורות בלשון רבים. זאת אומרת, זה לא תורה אחת, יש תורות, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, וגם כתוב כמה פעמים בפרשת תצווה שם, וזה בהכנת המנורה וכלי המשכן, וכל זה כתוב שם שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, עשה כאשר הוראת בער. תעשה כמו שהראיתי לך, הראיתי לך סרט בער, איך מכינים. היום יש כל מיני סרטים של הדרכה, זה מאוד עוזר. אתה קורא הוראות, מאוד קשה להבין. פתאום אתה רואה את הזה, מראה לך איך עושים, איך מרכיבים, אתה יכול לבד לעשות. הקדוש ברוך הוא יראה למשה סרט, איך עושים. אומר לו, תעשה כמו שהראיתי לך בר, למה אתה לא כותב את זה בספר? למה הקדוש ברוך הוא הכביא והפריד בין התורה שבכתב לתורה שבעל פה?
למה לא הכל בספר אחד וזהו? התשובה היא בכוונה. אם הכל היה בספר אחד, היום אף אחד בעולם לא היה יודע אם הוא יהודי או גוי. בתוך שלושה דורות היהדות הייתה מתפוררת, מתפזרת ונעלמת. לא היה לעולם תכלית, בגלל שברגע שהגויים שמעו שהיהודים קיבלו תורה בהר סיני, כולם קינו, כולם השתגעו. כמו שאמרה רחב למרגלים, שמענו מה שהשם עשה לכם וכו', כבר ידעו, כל העולם ידע מזה, אף על פי שלא היה תשקורת, כולם ידעו. אז ברגע שעכשיו הגויים ראו שהיהודים קיבלו תורה מהר סיני, ולכולם היו סקנים, וכל אנשים היו לבושות צנוע, כל מה שהיה עליהם לעשות זה לכתוב את התורה כמו של היהודים, לעשות ברית מילה לילדים, אם הכל כתוב בספר אחד, אז אנחנו יודעים מה לעשות. היו מכינים לעצמם תפילין, והיית מגיע לאיזה מדינה, מאיפה באת? מאפגניסטן. אתה יהודי? כן. הנה, אני ברית מילה, תראה את התפילין, תראה את המזוזות שלי. תוך שלוש דורות, כל העולם היה מבולבל, אף אחד לא ידע מי באמת יהודי. גם היום יש הרבה מתחזים. יש היום הרבה שלא קיבלו אותם לגיור, והם חיים כחרדים גמורים, ובסוף אתה שואל אחרי כמה שנים, איפה תעודת גיור שלך? אין לו. הוא פשוט החליט שאם לא מגיירים אותו, הוא יהיה יהודי בכל זאת. שומר את כל המצוות. בסוף אומרים, תגיד, איפה תעודת גיור? יש כאלה הרבה, רוצים להיות יהודים. אז כל העולם היה מתחזה ליהודים, וכולם היה להם את כל התורה שבעל פה, הכל כתוב, לא היה בעל פה, הכל כתוב, גמרנו, אפשר, אף אחד לא יודע, אתה רוצה לחתן את הבן שלך עם איזה בחורה, איך נדע שהיא יהודיה? היא חרדית לגמרי, היא קוראת עברית, קוראת תורה, הכל כרגיל, מדליקה, הופע חלות, הפרשת חלה, הכל, גויה גמורה. וקיצור, כדי שזה לא יקרה, כשבחור יפריד את האינפורמציה החשובה, שזה יעבור בחשאי, בין רב לתל, זה הסימה, ורק שנבין, אז מה משה הוריד? הוריד את עשרת הדיברות השניים, הוריד את כל התורה שבעל פה, שמה שאחר כך נקרא משניות, שרבי יהודה הנשיא ליקט את הכל ואיחד את הכל לשישה סדרי משנה, היו הרבה יותר, פשוט הוא איחד בין הרבה מהם שהיו על אותו נושא. ומה מהתורה שבכתב משה הוריד? הרי אי אפשר שמשה הביא את כל התורה שבכתב. איך אפשר לתת לעם ישראל תורה שבכתב, עם כל הסיפור שכתוב שם שעוד כמה שנים קורח ימרוד והאדמה תבלע אותו ושתהיה מלחמה עם המלך ושלא ייכנסו לארץ, שכל זה כבר יהיה כתוב מראש, אז אין בחירה. אז למה הם חיים? קורח עכשיו פותח את התורה, משה ירד, וואו, כתוב שבעוד כמה זמן אני אעשה מרד נגד משה והאדמה תבלע אותי. אני באותו יום הנעל את עצמי בבית. אני לא, אבל אני לא יכול, אחר כך יהיה טעות בתורה. אם כתוב שקורח נבלע באדמה, ואשתו תסגור אותו בארון, הוא ירצה לצאת מהארון, אבל אשתו תגיד, לא, אתה לא יוצא מהארון, אני הורגת אותך. אבל אני אמור למות שם, האדמה תבלע אותי. כתוב פה את התסריט. די שזה לא היה ככה. אלא מה? התורה עד פרשת יתרו כבר הייתה כתובה. מפרשת יתרו, שזה השבת, עד הסוף, משה השלים ב-40 שנה. כל כמה שנים עוד קטע, אחרי שזה קרה כבר, עוד קטע, ועוד קטע, ועוד קטע. הוא היה מביא אותו לאוהל מועד, מראה לו אותיות רצות על רקע של אש, עד שהגיע ליום האחרון בחייו. עכשיו פה יש ויכוח בין החכמים, אם משה כתב את השמונה פסוקים האחרונים, הרי כתוב שהוא מת, אם הוא כתב באותו יום שעוד כמה שעות הוא ימות, כבר ראה איך זה הולך להיות, או שהוא באמת לא סיים את זה, ויהושע הוא זה שרק השלים את הפסוקים האחרונים על מותו של משה. וכתוב שביום האחרון של חייו הוא כתב 13 ספרי תורה, הוא נתן אחד לכל שבט, והם התחילו להעתיק, וכל שבע שנים הייתה מצוות הקל, של מה צריך להקיל את כל העם. היו מנהיגים, מלכים, ראשי שבטים, הם קוראים בתורה, וכולם בודקים את התורה שלהם. אם פתאום יש איזה טעות, שהם טועים, או, אצלי כתוב ככה, יש עוד מישהו שכתוב אצלו ככה? לא, תתקן, טעית. וככה היו דואגים שלא תהיה שום טעות בתורה. וזו הסיבה שביהדות יש לנו את אותה תורה בכל העולם. נגיד אם אתה הולך אצל המוסלמים, יש לך אין סוף קוראנים שונים, שמות שונים, תאריכים שונים, חסרים קטעים, נוספו קטעים, ממש בלגן. כבר זה מוחמד היו לארבע נשים, כל אחת מהם היה לה קוראן שונה משל השנייה. עוד בחייו.
והנוצרים, מעל 200 אלף גרסאות יש להם לספר המטופש שלהם. מעל 200 אלף גרסאות. ואצלנו היהודים יש כמה שינויים מזעריים בין ספר אשכנזי לספרדי, וזה, אבל האורגינל, לא איבדנו את המסורה. יש לנו בדיוק את המסורה, זה כמו של התימנים, הספר תורה, כי התימנים היו 2600 שנה באותו מקום, הם לא נדדו. אז לא היה שום סיבה שיפול אצלהם ככה, זה קצת שינויים קלים. דרך אגב, אין שום שינוי שמשנה את משמעות המילים. זאת אומרת, ידוע לנו שזו התורה, והמסורה, אני פעם למדתי עם איזה רב אשכנזי שהוא מומחה עולמי למסורה. זה אפילו גדולי הדור לא יודעים מה שהוא היה יודע. הוא הלך לספריות, חקר, בדק, השווה. הוא היה, בסוף הוא אמר לי, בדקתי את כל הזה, הספר תורה תימני, הוא בדיוק לפי המסורה. אין בו שום הבדל מהמסורה. אז כששאלו את השאלות, למה לא משנים את כמה טעויות המזעריות? זה לא טעויות, סליחה, חוזר בי. זה קצת, כן, פצועה דקה כתוב פעם באלף, ואחד כתוב ב-A. זאת אומרת, זה ספלינג, איות. למה לא משנים? למה באמת לא משנים? התשובה היא פשוטה מאוד. התורה אמרה שכל דבר בחיים הולך לפי חזקות. חזקה. חזקה שאתה יהודי. אמא שלך יהודייה? כן. סבתא שלך יהודייה? חזקה שאתה יהודי. אנחנו יודעים מי היה אמא וסבתא של סבתא שלך? לא. לא ראינו אותה. ראינו את האמא, ראינו את הסבתא. ועכשיו אתה, שלוש דורות, לנגד עינינו, יהודים. אולי לפני 100 שנה, 2000 שנה, 1000 שנה, היה איזה אחת השתרבבה שם שהיא גויה. יכול להיות. למה דנים אותך 100% כיהודי? כי זה חזקה. כהן. אנחנו יודעים בוודאות שהוא כהן? מה פתאום? נותנים לו לעלות לברך. וזה, אולי זה ברכה לבטלה. ברכה לבטלה ולבטלה זה עבירה מעשרת הדיברות. חזקה שהוא כהן. בשר כשר. השוחט, הוא נראה ירא שמיים, הוא בא לומד תורה, הוא ידען, הוא מקפיד, רואים שהוא מקפיד על המצוות, חזקה שהבשר שלו כשר, לא צריכים ללכת להשגיח עליו זמן שהוא שוחט. כל החיים זה חזקות. קנית מזוזה מאחד ידוע שהמזוזות שלו מעודרות, אולי זה פסול. בני אדם זה לא הקדוש ברוך הוא, הם יכולים לטעות, כבר היו דברים מעולם. חזקה שזה כשר, לכן מברכים סמים. אם בסוף יתברר שמה שעשינו לא היה 100%, היה איזה טעות קטנה, זה לא בעיה. מבחינת הקדוש ברוך הוא זה 100%. לכן לא משנה, אין טעם לשנות. כי מותר לברך על זה והכל בסדר וכו'. אז תזכרו רבותיי, ולזה אני מסיים, שפרשת יתרו, מה שאנחנו קוראים, עד לכאן התורה נכתבה. מכאן והלאה, כל שאר הדברים שכתובים, זה לאט לאט משה השלים, עד שהתורה הוא שלמה, ומאז, מעל 3,300 שנה, ברוך השם, זכינו שיש לנו את התורה, עשרות אלפים של תורות בכל העולם, כמה זמן היה מיתרו ועד סוף התורה? 40 שנה. 40 שנה. פרשת יתרו זה מתן תורה, זה יום כיפור. עד שמשה נפטר, 40 שנה. 40 שנה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ברוך.